היי, שמי לבנה ליצור, אני מאמנת ופסיכותרפיסטית הוליסטית. לא מזמן סיימתי את הקורס השני שלי בפלייבק, בעצם השתתפתי בשני קורסים מרתקים. הערך הכי גדול שקיבלתי מבחינה מקצועית זה הרחבת היכולת והמודעות להקשבה לשני, לשמוע לפעמים את הסאבטקסט, היכולת להתערב so called בחייו של מישהו אחר, אבל באמצעים מאוד מאוד רגישים ואפילו מדויקים. האופציה שניתן להסתכל על סיטואציות בחיים בכמה וכמה אפשרויות. באופן פרקטי לי, באופן אישי למקצוע, זה מאוד מאוד העשיר אותי. זה הפך גם את דרך העבודה שלי ליותר אינטראקטיבית. זה בעצם מה שהכי טוב עובד עבורי, האופציה לשקף לאחר סיטואציות מסוימות בחייו, באופן כזה שהוא יוכל גם למצוא לבד את הפתרונות מבלי שאני אתן לו את זה בעצמי, ואז הוא יוכל לקחת בעלות על הפתרונות שהוא הגיע לזה דרכי. החוויה עם החברים שם הייתה יוצאת מן הכלל, היו שם אנשים מכל המגזרים, צעירים, מבוגרים, עם ניסיון, בלי ניסיון. דווקא המורכבות הזאת והגיוון הזה של האנשים, לי באופן אישי מאוד מאוד תרם, מאוד נהניתי מכל רגע, ואני מצפה לקורס הבא.